היו צריכים לעשות את זה מזמן. המקום הזה מדהים, זה נוסטלגיה, כי את מדברת עם מישהו שגדל פה, באדר, ולימי היה את בית קפה עצמון המוכר ברחוב הנביאים 32. רוב הלקוחות של השוק היו לקוחות שלי בבנק לאומי, במחלקה מסחרית פה במגדל חיפה. חבר'ה מדהימים, אווירה, כיף לבוא לפה, מחירים טובים, סחורה טובה, ואין מצב אמיתי שכל שבוע אני נמצא פה באזור. חורשת רחוב הנביאים, הרצל, וכמובן מגיע לשוק לעשות קניות. ואני מאחל להם שיהיה להם רק פרנסה טובה וימשיכו לשרת אותנו בכיף.